תושבת עותניאל נרצחה הערב בפתח ביתה. האישה נאבקת במחבל, מה שגורם לו לעזוב מבלי לדקור גם את ילדיה. ואז רננה עלתה והתחילה לצרוח, ואמא הפסיקה לצרוח. סיפורה המרגש של דפנה מאיר. או אלוהים בחר לעשות את העקדה שלנו הפרטית. אמא יוצאת דופן. למה נראה לך שאת עוזבת אותנו ככה? מי החליט שזה פרק? שהותירה אחריה משפחה של גיבורים. בונו של עולם, מילה אחת יש לי להגיד לך, אחת בלבד. תודה. כל בור אפשר לצאת ממנו. סיפור חיים נדיר שנחשף רק אחרי מותה. הסרט דפנה מופיעה בו, שלא ראינו מעולם. בדרכה שלה, סיפורה של דפנה מאיר.